אנחנו עכשיו על התנגדות לתוואי החדש של כביש 40, שהמשמעות שלו היא הזנחה של תושבי פתח תקווה, הפקרה של כל תושבי שכונות הדרום, וכאוס תחבורתי מטורף, שלא לדבר על הבעיה המאוד מאוד חשובה של איכות הסביבה, על עקירת חורשות ושטחים ציבוריים. עצם העובדה שעיריית פתח תקווה לא מתנגדת לתוואי הזה באופן נחרץ, היא חרפה ובושה. אנחנו נעשה הכל יחד עם מטה המאבק כדי שהנושא הזה ירד מעל הפרק ויתוקן.